גבירותיי ורבותיי, שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אני מזמין אתכם להיות מנויים שלנו ביוטיוב. אנחנו נודה לכם על כך. הפרופסור דוד פסיק, שלום לך. ואתה עורכנו לפרק שני בסדרה שאנחנו עורכים מסענו בעולם בעוד 100 שנים. נכון? זהו. אבל לפני כל דבר אחר, אני מזמין אתכם וגם אותך לפרסומת אחת. בבקשה. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. תודה לפרסומת, תודה לקריין המהולל, ותודה לך דוד, שהנה אתה יושב וצוחק. נחמד מאוד לפתוח עם צחוקים. והיום בשיחתנו ובמסענו, חבל שאנחנו לא נוסעים בכל הארצות הללו. תחשוב איזה סדרה, נוסעים ומדברים על הארצות. אני נציע את זה פה, נראה מי יודע מה. אולי יום אחד יצא. שמע, בגלל הסדרה שלך אנחנו נחיה 100 שנים, אז אולי זה יקרה בהמשך. שמע, אני מתבונן באסלאם, ולכאורה בעיניי האסלאם היה צריך להיעלם. אני אגיד לך למה, לא שכאלה דברים אסלאמים נעלמים כל כך מהר. אפילו היהודים במספרים הרבה יותר קטנים שרדו. אבל האסלאם שהיה בפסגת העולם בימי הביניים, כל המדעים היו שם, מדעי הטבע שיש לנו, ותרגומים של פילוסופיה. יש לנו פילוסופיה יוונית עתיקה בגלל המוסלמים של ימי הביניים, ואי אלו יהודים שהיו בה מתורגמנים. דרך אגב, גם טכנולוגיות טיסה. מי שטס ראשון זה היה מוסלמי, זה לא היה... אתה תספר לי על זה דברים שאינני יודע, אבוי לי, אבל אני שמח מאוד שאני אלמד דברים חדשים. אבל יום אחד במערב ממציאים המצאה שכבר הייתה קיימת במזרח, מכונת הדפוס. שאם לא יודעים, אבל היה משהו דומה, לא בדיוק אותו הדבר בסין, נכון? עוד נדמה לי שאצל ג'ינגיס חאן, זה שם הסתובב, אני צודק? יפה. טוב, עברתי את הבחינה אצלך, בוא נלך הלאה. וההמצאה הגדולה ביותר שיש בימינו שמשווים להמצאה הזו, זו מכונת הדפוס. כי באמת הייתה מהפכה ענקית, והאסלאם סירב לקבל אותה. למה אתה צוחק? כי יש המצאה אחרת, יותר חשובה. טוב, אז תספר לי על זה, אבל אני יודע על ההמצאה, שגם את היותר חשובה הוא סירב לקבל? כן. טוב, זה... אחת השאלות הגדולות זה... למה הוא שקע? למה המזרח שקע? הרי זו תרבות אדירה. תחשוב, סין והודו, זו תרבות הרבה יותר עתיקה מאשר ימי הביניים של אירופה. מי זה המוסלמים האלה? יאללה, נו. למיזרבל קראו להם באירופה. על הפנים, מה קרה? אז אחת הסברות שאני חושב שיש בה הרבה מאוד אמת, אף פעם זה כמובן לא משתנה אחד, זה שבאירופה המציאו את השעון, את הזמן, והפריטו את הזמן. שמו באמצע כל כיכר שעון אחד גדול, וכולם התחילו למדוד את הזמן, לתמחר אותו, לעשות תהליכים, לארגן את עצמם. לעומת זה... האסלאם החרים את השעוניות? והמזרח, נתנו את זה לאנשי דת. הזמן היה דבר קדוש. שליטה לא, שליטה בכוח. שליטה בכוח. ואז כמובן האנשים לא השתמשו בעוצמה שהזמן ומדידת הזמן המדויק נתנה לתרבות המערבית, שהלכה והתפתחה ועשתה נפלאות ב500 השנים האחרונות. טוב, תכף נחזור לזה, אני פולש הצידה, יושבת אישה איתנו כאן בקונטרול, ואילו הייתי יודע שאתה הולך לדבר על זה, הייתי מבקש ממך שאל תדבר על זה בגללה. אתה שואל אותי למה? היא מודדת לך הזמן. כי היא מודדת את הזמן, ואומרת לי, אלעזר, תסיים הזמן. ואני עכשיו מבין שאני שייך לעידן אחר. ענת, תקשיבי טוב, אני שייך לעתיקים, לפני עידן ראשון. עובדה, גם היום שכחתי. שכחת, כן. נו. אני לא שמעתי, תגידי עוד פעם? לא הצלחתי לשמוע. היא מודיעה שכשהיא תהילה במזרח, היא סתובבה בלי שעון. בלי שעון, בסדר. אני ממשיך לבוא לאולפן בלי שעון, זהו, נגמר. תאמר לי. האסלאם. לא, אני רוצה להבין, אתה הרעשת את נשמתי. תגיד לי, אני מבין את האסלאם כדת, תרבות, חברה, שמרניים, ועוד שמרניים, האמא של השם, אני מכיר את השמרנות היטב, אני בא משם, ואני יודע מה היא אומרת, אז אני מבין את האסלאם. אני לא מבין את השכל שלה, אני מבין מה היא שמרנות. אבל מה באסיה? למה הם החרימו את השעון? זה היה גם כן של אנשי דת. למה? למה? כי זה הכוח.
כמו כל דבר. איך זה לא זרם לחברה למטה? זה לא זרם, הם עמדו בכוח אדיר, לא נתנו את זה לזרום למטה, לא שחררו את זה. היו בניינים שלמים שהם היו שעון, הרבה לפני שהיו שעונים בכלל באירופה. שעוני שמש? שעוני שמש, שעוני מים, שעוני חול. זה בעת העתיקה כבר אלה הם שעוני שמש. כן, שעונים אדירים, אבל היה להם כמרים שהיו אחראים על מדידת הזמן, על מתי קמים, מתי הולכים לישון, מתי הולכים להתפלל, כמו המואזין. ואז התוצאה היא שברגע שאתה לא משחרר את היצירתיות הזו להמונים, להשתמש בזמן, למדוד אותו, לתמחר אותו, לנהל אותו, לאט לאט אתה שוקע. זו סיבה אחת. רגע, האסלאם... דוד, שנייה, אני רוצה להכניס פה איזה טריז. זרקת בדברך משפט שצד את אוזני ואת עיניי, לא את מוחי. שמע, אתה אומר, בעצם בתוך דבריך, הזכרת את היצירתיות שדוכאה. בעצם שמרנות מדכאת יצירתיות. נכון. זה לא רק שלא היה להם את השעון ודופק החיים, דופק הזמן, וזמן יקר ונצל אותו, וכל ילד צריך ללמוד וכולי. אגב, עניין יהודי עמוק מאוד. חורבן הבית וחורבן ביתר, ואחרי זה תקנות הלימודיות היהודיות העתיקות. זה לא הזכרת היום בשיחות. טוב, לא חשוב, אתה יודע על מה אני מדבר, אבל שמרנות ויצירתיות לא הולכים ביחד. האם אני טועה? אזכיר לך את גלילי, את ג'ורדנו ברונו, אחרים. כי יצירתיות, אחד הדברים המאפיינים שלה זה שאתה שובר מוסכמות. אתה פותח עיניים ושואל שאלות קשות. וכתוצאה מהשאלות הקשות, יש לך תשובות שאף אחד לא חשב עליהן. ובהתחלה, בגלל שאף אחד לא חשב עליהן, אז גם יורקים עליך. עכשיו, אם אתה מוכן שירקו עליך, אז אתה לאט לאט פורץ דרך. אם אתה לא מוכן שירקו עליך, חלילה, שמא תגיד משהו, אז אתה בעצם סתמת את הגולל. והנה לנו שני אנשים, ואני אגב, הכנתי לך מכשול, תכף תשמע מה, אתה תצא ממנו. הנה שני אנשים שהזכרתי, גלילי מצד אחד, ג'ורדנו ברונו מצד שני, שני גאוני עולם, וציירים מופלאים וכו' ועוד כל הדברים, ושניהם סברו שכדור הארץ סובב את השמש, אחד לא היה מוכן להיכנע, והפרידו במקרה בין ראשו לבין גופו, והשני נכנע, וזה גלילי, ג'ורדנו ברונו הגדול והענק, נשרף נדמה לי, לא תלו אותו, נשרף, לא ערפו אותו, משהו כזה. טוב, אבל אני רוצה לשאול לך משהו. הנה אנחנו באירופה, אירופה הנהדרת, אירופה הפתוחה, אירופה המתקדמת, אירופה ששעון זה עובד, וזו אירופה הקודרת, ואירופה הרצחנית, ואירופה שבסופו של דבר תביא אין סוף רוע לעולם, בצד הברכה שהביאה לעולם. ולהגיד על אירופה, נניח הימי ביניים, או אפילו הרנסנסית, להגיד עליה שהיא הייתה פתוחה, כשהיא תולה את ג'ורדנו ברונו היא הייתה פתוחה, כשהיא רודפת את היהודים היא הייתה פתוחה. כן, יש תופעות לוואי, אבל תחשוב על אותה אירופה, שאחד המאפיינים הגדולים שלה ברגע שהיא לוקחת את הנצרות, ומתחילה את מסע הצלב. מה זה מסע הצלב? זה לצאת החוצה. זה להביא משאבים, זה להכיר תרבויות אחרות, זה להכיר שפות אחרות. זה אינטראקציה עם העולם. עכשיו, זה מחזיר אותי לאסלאם. פעם הייתי באיזו מדינה מוסלמית, בלי להזכיר, נפגשנו קבוצה של אנשים, אחד המנהיגים שם, והוא 10 דקות דיבר, והוא אמר, למה 1.2 מיליארד מוסלמים לא מצליחים להתגבר על 6 מיליון יהודים? שאל וענה. הוא אמר, הצרה של האסלאם התחילה כאשר קאדים פסקו הלכה שמי שיודע שהוא לא יוכל להתפלל 5 פעמים ביום, אסור לו לצאת מהכפר. ברגע שאסרת לאנשים לצאת, אסרת סחר, אסרת התקשרות, אסרת אינטראקציות, אסרת למידה חדשה, אסרת יצירתיות, ולאט, לאט, לאט, לאט אתה שוקע. זו אחת הצרות הגדולות של האסלאם. האסלאם... לא היו, בעידן שהאסלאם שולט במרביתה, בחלקים נרחבים של אירופה, לא היו טרובדורים מוסלמים? אתה מבין את השאלה שלי? כן, ברור. ההלך, החזן היהודי בא לתפילה, הרב פוסק מספר סיפורים, אחר כך החסידים, הרבנים, לנו היה ענף ענק של טרובדורים. כן, אבל אנחנו לא קיבלנו פסק הלכה שמי שלא יכול... ולהם אין את המוסד הטרובדורי הזה הנודד? לא, אסור, או פסקו הלכה. אסור לך לצאת. אתה יודע שאתה לא יכול להתפלל, אל תצא.
פנטסטי. ביהדות אין כזו הלכה. אז תתפלל בעמידה, אז תתפלל בשכיבה, אז תתפלל, לא משנה מה, סע, צא. שבת תעמוד, איפה שאתה לא נמצא תעמוד. ותמיד היה לך איפה לעמוד. וכולם היו מפוזרים. כך כמה הרשתות היהודיות. אגב, זה שהאסלאם הגיע לכזו רמה של ניוון, זה מה שגורם לו להיות אגרסיבי. זה התסכול. התסכול. האגרסיביות הזו, גם בדרך כלל לפני שמערכת קורסת, הוא מתחזק, לכאורה, אני חזק, כמו שדיברנו לפני כן על סין. אגב, היחיד שמבין את זה, לעניות דעתי, המנהיג המוסלמי היחיד שמבין את זה, זה ארדואן. ארדואן? ארדואן מבין שיש בעיה באסלאם. ארדואן? כן. השמרן, השחור, הכהה, הנוגה? אותו ארדואן, עזוב איך אנחנו מתארים אותו מכאן. לא, אני... עזוב איך אנחנו מתארים אותו מכאן. כי הוא דמות בלתי רגילה בתקופה החדשה הזאת של האסלאם. אוקיי? אותו ארדואן, לפני כמה שנים, הקים חבורה של מאות, לדעתי זה 300 הוגי דעות מוסלמים, וביקש מהם לכתוב פירוש חדש לקוראן. מה אתה אומר? על מנת לעשות רפורמה בקוראן. הוא ידע שהצרה הגדולה זה... ארכי שמרן הזה מבקש לעשות? רפורמה, בשקט. אבל כדי להצליח הוא צריך להיות מאוד פונדמנטליסט. זה התרגילים של מנהיגים, של הרבה מאוד מנהיגים. אני פונדמנטליסט, אני מגן על ירושלים, ואני מגן על זה, ואני מגן על זה. מאחורי הקלעים הוא עושה את הדבר כדי שהמערכת... מה נהיה עם המבצע הפנטסטי הזה? שקט. אתה יודע, זה דברים שלוקחים הרבה מאוד זמן. הם עובדים? לעניות דעתי הם עובדים. זה לוקח עשרות שנים. לרש"י זה לקח רק 35 שנים, אדם אחד לכתוב את הפירוש על התנ"ך ועל התורה ועל התלמוד. אבל יכול להיות שהטעות שלו שהוא לקח 300. כי הם מפחדים אחד מהשני. יכול להיות שאם היה לוקח 2-3, היה יוצר מעין, מה שקרה בתורה, מה שקרה ביהדות. פתאום גילו ספר תורה חדש בבית מקדש. אף אחד לא יודע מי כתב אותו. מי שכותב אותו הוא אנונימי. אם יכול להיות שהוא היה עושה את זה, היה מצליח. נראה בהיסטוריה. עכשיו שמע, אני בהתכתשויות עבר עם כל מיני ידידים, נקרא לזה, מכרים מוסלמים, כל הזמן נכנסתי בהם, היה לי דבר אחד אדיר להיכנס בהם, לא ידעתי אודות השעון, אבל נכנסתי בהם בעניין הדפוס. ואני מודה, חוץ להגיד שמרנות שאני מבין אותה, נניח, אני עד היום אינני מבין, טוב, בדור הראשון ניחא, אבל אחר כך אתה רואה את עוצמת הדבר, איך אפשר להתעלם מהדבר הפנטסטי הזה, שהוא גם, הדפוס, שהוא גם יכול להיות מכשיר אדיר בקידום התרבות, תראה, הדת. גם ביהדות זו הייתה תקופה כזו, הייתה תקופה שהיה אסור, דפוס? בטח, דפוס? היה אסור לכתוב את התורה שבעל פה. זה אתה... לכתוב את התורה שבעל פה, רק לכתוב, עזוב את הדפוס. לכתוב. אבל אתה יודע למה זה בא לעולם, ואתה יודע שכן כתבו קצת וזכרו הרבה, ואחר כך בא המנגנון שכן כתבו. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. הסיבה שלא רצו לכתוב זה בגלל הבעייתיות האדירה, הנוצרית, אבל זה גם קדם לנוצרית שבאו להגיד, רגע. נכון שיש לכם עוד פירושים ועוד תורה, תורותיי, שני... לא, אבל זה קרה לפני הנצרות. אני אמרתי שזה התחיל לפני, אבל אז זה היה בסיעור ועוזו, ובין היתר, או לא בין היתר, הסיבה המרכזית הייתה שלא יהיו שתי תורות. תמיד זה לא היה שמרני. הנימוקים לא היו שמרניים. הנימוקים היו די שמרנים. אתה יודע מה? נניח שאתה צודק. בוא נקפוץ 1000 שנים קדימה. לא, אנחנו כבר פרצנו את הדרך, אנחנו משתמשים בטכנולוגיות. ב-500 לספירה. דרך אגב, היהדות משתמשת בטכנולוגיות, אפילו בין הראשונים שמשתמשים בטכנולוגיות. תיקח למשל את הדוגמה של טלקונפרנסינג, אוקיי? חב"ד וזה, מההתחלה השתמשו, כשעדיין מישהו לא ידע בכלל מה זה. בוא אני אספר לך על זה משהו. כשהרבי התחיל לעשות את הדבר הזה באמצעות שידורי רדיו בשנות ה-50, כל העולם החרדי בארצות הברית התגולל עליו, והסאטמרים והבובובים, אל תשאל מה עשו לו. נכון. אוקיי, אז תסביר לי את העניין של הדפוס. אני עד היום לא מצליח להבין אותו. תראה, האמת היא שגם אני קשה לי להבין למה אנשים נתקעים, אבל אני יכול רק לנחש. כשאשר יש לאנשי דת כוח רב מדי, הם מנסים לשמר את הכוח שלהם, והם מובילים שאולה את התרבות שלהם. אני אומר את זה כאיש דתי.
ואני אומר את זה אני רואה את זה בכל התרבויות. אני רואה את זה גם בתוך התרבות היהודית לאורך שנים. אתה רואה את זה כמובן עם הכהנים בבית המקדש, ואתה רואה את זה גם רבנים, שמנסים בכוח לשמר את הכוח. ומאבדים את הקשר ואת האיזונים. לסיכום פרק זה, תן לי תחזית איך יראה, בדקנו, למדנו את האסלאם קצת, כן, ככה. תספר לי איך הוא יראה בעוד 100 שנים. יש ספרות אדירה בשאלה הזאת? שעוסקת בשאלה עתיד הדתות. יש אפילו קבוצה של חוקרים עתידנים, שזה ההתמחות שלהם, ויש כנסים בינלאומיים. הדתות בעולם באופן כללי הולכות לעבור כמובן עוד טרנספורמציות והתאמות. אין דת, מי שחושב שהדתות ייגמרו, לא חושב, אולי לא מאמין. אעצור אותך לשנייה, פרופסור שלום רוזנברג, חבר ידיד ומורה, המנוח, שנפטר לפני כחודשיים, משהו כזה, אמר לנו, ללא מעט אנשים, עם קולקוויום נקרא לזה, שהיה בשנות ה-80, ואז אני ועוד אחרים הסתובבנו, תום עידן הדת, אנחנו בעידן של החילון, שלום חזר במה כל הזמן, אתם מדברים שטויות והבלים, חכו, אתם תכף תראו איך הדתות חוזרות. אחר כך אבי רביצקי הצטרף אליו ואחרים. והסיבה העיקרית היא, שרק הדתות עוסקות ונותנות תשובה לדבר הכי חשוב בקיום של האנושות. טעם החיים. פשר החיים. המוות, הסופנות. רק דתות עסקו ועוסקות במה המשמעות של הסופנות. ויש רק היום זרם אחד במדע שמנסה לחקות מעט את העוצמה הגדולה בדיון בסוגיות הללו, קוראים לה טרנס-הומניזם, שאומרים יבוא יום שאנחנו נבטל את המוות. מנסים לעקר את הסוגיה. אנחנו יכולים לוותר להם, בינתיים הם יכולים לעשות את זה, כי מי יודע מה, הם כאלה, בסדר. סכם את האסלאם בעוד, אחרי שאמרת שיש חוקרים, שעוסקים. האסלאם יהיה חייב לעבור טרנספורמציה. חייב, אם הוא רוצה לשרוד. עכשיו, כמובן שאי אפשר לדעת מתי זה יקרה, משום שעדיין האסלאם מוחזק על ידי קבוצות של נקרא להם קאדים. פונדמנטליסטים גדלים והולכים, אגב. שלא נותנים שום תזוזה ימינה ושמאלה. בדרך כלל, כשיש מהפכות, יש תקופה כזו גדולה, ופתאום יש פרץ שמישהו מצליח לתקוע איזה... דוד, בעוד 100 שנים מה יהיה איתם? אני יודעתי, איסלאם לא תהיה בעיה בכלל בגיאופוליטיקה העולמית, זה לא יהיה טרור, זה יהיה משהו אחר לחלוטין. האיסלאם, שנות המאה ה-20, תחילת המאה ה-21 זו הבעיה, אחר כך זה כבר פחות. גבירותיי ורבותיי, תודה לפרופסור דוד פסיג. ואם אתם באמת רוצים לדעת האם תחזיותיו בעניין האסלאמי יתקיימו, אתם מוזמנים לחיות עוד 100 שנים, ואז תבחרו אל נכון ככה או ככה. בסדר? אני מזמין אותם שיחיו, לא? הילדים שלנו כן יחיו. אתה חושב שהם יגיעו ל-100 ויותר שנים? ודאי. פספסנו, אה? לא, אנחנו עשינו 80, מה זה חשוב? כשנולדנו היה מה, 40-50 שנות חיים ממוצע. כן, זה היה אז. 80. ולפניך 25. יפה. לנשים. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם שהייתם עמנו. אנחנו עשינו עוד מסע בסדרה הקצרה הזו שמנסה לבחון את העולם בעוד 100 שנים. וצריך לומר תודה לאי אלו אנשים שעבדו על העניין והעלו בכלל את הרעיון הזה. טל ברקאי הוא זה שאלת הרעיון הזה, אז אנחנו מודים לו. אפילו שהוא המנהל כאן, מותר להודות גם לאדם שהמנהל, נכון? בסדר, אוקיי, זהו זה. תודה רבה לכם גבירותיי, שלום, ביי ביי ולהתראות. 750,000 צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60,000 מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.